שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. ומתחילת ההשקה של רכבי טסלה בישראל, טסלה כבר מסרה יותר מ-10,000 טסלות, רובם המכריע מודל 3 וכמובן מודל Y ו-S ו-X בכמות קטנה. ובגלל הורדת המחירים באמצע חודש ינואר, טסלה כבר קיבלה הזמנות לאלפי מכוניות, לפי מה שראיתי 3,000-4,000 מכוניות. עכשיו, אחד האתגרים של טסלה, וזה היה האתגר שלה בכל שוק, כולל השוק האמריקאי, זה שהמחירות היו גדולות מדי, והשירות לא הדביק את הפער של המחירות. תמיד היה בעיות שירות. עכשיו, הרעיון של רכב חשמלי, בין הוא טסלה ובין הוא לא, שלא צריך שירות. השירות הכי טוב זה שאין. אבל, ואני לא מדבר על פחחות ושימשה קדמית ודברים כאלה. אני מדבר על שירות עצמו, מה שנקרא טיפולים. אין הרבה מה לעשות, אוקיי? אבל, בכל זאת, זה רכב וצמיגים ודפיקות קטנות ובמפר וכל מיני דברים, ואתה צריך שירות. וטסלה, כמובן, יש את הרעיון הגאוני הזה שאני משתמש בו כל הזמן, של המוביל סרוויס, שירות על גלגלים שבא אליך הבית. אבל בכל זאת, אחרי שאמרנו את כל זה, צריך מרכז שירות, שבארצות הברית, כמעט בכל המקומות, גם הפך להיות מרכז של תצוגה. אז אתה בא, זה תצוגה, זה גם מוסך, וגם מאחור מגרש חניה ענק, ושם אתה יכול לעשות טריידין ורכבים יד שנייה, שזה מצוין. אז נודע בשבוע האחרון, זה יותר משבוע, שטסלה ממש נערכת בצורה רצינית להרחיב את הפעילות שלה בישראל, כמובן שזה מצוין, והיא חתמה חוזה שכירות, למרות שזה למקרה חוזה שכירות באזור התעשייה בנתניה, בצפון נתניה, ובשטח שיש בו לא רק טסלה תהיה שם, אלא גם ג'ילי ג'יומטרי, פורד, צ'מפיון מוטורס ואחרים. זה שטח ענק, 3,300 מטר מרובע, ויש לו גם פוטנציאל הרחבה של 300-400%. הנכס הוצע למכירה ב-47 מיליון שקל ללא כל הציוד, אבל כנראה שטסלה רק תעשה את השכירות שלו. מה יש שם? כמו שאמרנו, יש שם בדיוק המודל האמריקאי, שזה מצוין. יש לך גם עולם תצוגה, גם פחחות וצבע, גם חלפים, שזה דבר חשוב מאוד מאוד, וכמובן טריידין, מכוניות יד שנייה, כל מיני דברים כאלה, וזה מחליף בהדרגה את כל הגלריות האלה שנמצאות בכל מיני קניונים למיניהם. אז ממש, מה שנקרא all in one, אוקיי? אתה בא, אתה יכול לקנות, אתה יכול להסתכל, אתה יכול לתקן את הרכב, it's all, הכל ביחד. זה מצוין, זה מצוין, זה באמת, עם כל הצבר של ההזמנות שיש לטסלה בחודש-חודשיים האחרונים, זה דבר טוב מאוד. עכשיו, זה מספיק? כמובן שלא. אבל זאת התחלה טובה למה שיש לה עד עכשיו, שזה בכלל לא סיפק. כמובן שצריך אחד בצפון, משהו גדול יותר באזור הדרום, לפחות או שתיים של אזור פתח תקווה, באזור תל אביב כמובן, בכל המקום צריך לפחות 3-4 כאלה שיתווספו למה שיש לנו, וכמובן להגביר, להכפיל, לשלש, לרבע את צי המוביל. המוביל זה הכי, הדבר הכי טוב שיש. הטסלה מוביל, אתה לא צריך להפסיד יום עבודה, הם באים אליך הביתה, או באים אליך לעבודה, לעשות כל מיני דברים קטנים, פילטרים למיניהם, כל מיני נוזלים אם צריך, לא יודע מה, צמיגים, הצלבה, דברים קטנים, רוב הדברים יכולים להיפטר בצורה הזאת. עכשיו, אז אני אומר לכם, שלא רק בארץ זה אתגר, זה בכל שוק שטסלה נכנסה אליו, היא פשוט הצליחה יותר מדי מהר. זהו, הצלחה מהירה ובכמויות עצומות שלא יכלו להדביק את הפיגור בכל מה שקשור לשירות ולחלפים ולחלקים וכל הדברים האלה. אני חושב שבזו הדבר טסלה צריך לעשות איזה מפעל רק של חלפים וחלקים בכל יבשת, אבל זה כבר עניין אחר. Right, אז חדשות טובות, נקווה שזה יצא במהרה, אני חושב שתפי מה שקראתי באוגוסט, אז it's coming. Right, תודה שצפיתם וניפגש מחר.